האמריקאים מונעים מאיתנו להביא פועלים זרים שיחליפו את הפועלים הערבים. האמריקאים מונעים מאיתנו להפציץ בעוצמה בעזה. האמריקאים קובעים מי יישב בפורום התקל. האמריקאים מנהלים את הקבינט. האמריקאים לוחצים על הוצאת צווים מנהליים למתיישבים ופעילי ימין בלבד. האמריקאים דורשים שנגדיל כל הזמן את הסיוע לנאצים בעזה. האמריקאים משפיעים על הוראות הפתיחה באש וההתנהלות בשדה הקרב וחושפים את חיילינו לסיכונים מיותרים. האמריקאים רוצים להכניס את הנאצים מרמאללה לשלוט בעזה. ואני רק שואל, יש ממשלה ריבונית בירושלים? אני לא זוכר שבחרנו בבחירות האחרונות בביידן או בבלינקן. אני דורש בשם אזרחי ישראל מהממשלה להפסיק להיות אסקופה נדרסת. אם המחיר של הסיוע האמריקאי זה שליטה מוחלטת במדינת ישראל, אז אנחנו מוותרים על הסיוע, נסתדר עם מה שיש. הדבר היחיד שצריך מהאמריקאים זה דולר. דולר שכתוב עליו In God We Trust. עם ישראל צריך לפתוח ולסמוך רק על ריבונו של עולם. רוצים לעזור לנו? תודה רבה. אבל אם העזרה הזו פירושה קנייה מוחלטת לכל התכתיבים שלכם, אז קחו את הסיוע ותלכו לכל הרוחות. אלוהים איתנו וזה מספיק.